את עכשיו לך כתבנו לירן לוי, אתמול הבאת כאן שיחה שאי אפשר להישאר אדישים אליה. נציגת שירותי בריאות כללית אמרה בקביעת התורים כי האחות בכפר קאסם פשוט לא מסתדרת כל כך עם לקוחות יהודיות. יש לסיפור הזה המשך? ננקטו כן, צעדים? בהחלט. אז אתמול הבאנו את ההקלטה, באמת תיעוד בלתי יומן של דברים שאומרת נציגה במוקד זימון התורים. ללקוחה, אחרי שכבר קבע את התור, צריך לומר, מתקשרת אליי, מבקש ממנה להזיז את התור ממרפאה בכפר קאסם, ממרפאה אחרת. למה? בוא ניתן תזכורת. הנה השיחה. בוקר טוב, אני מדברת עם... נכון. אני מדברת משירותי בריאות כללית, את קבעת תור לקדם הריון לכפר קאסם צפון. נכון. ביום שלישי. יש לי ביום שלישי בעוד השרון, אז תשמע לך. זה מעולה. אני מוכרח לתת את התור לכפר קאסם צפון, ועדיף שלא תשן. האחות שם לא כל כך מסתדרת עם הלקוחות היהודיות. הבנתי. טוב, אז יותר טוב שלא באתי לה. טוב, כן. נאמר ככה, גורמים שאני מדברת על בקופת חולים כללית אומרים שהסיבה היא שהאותה האחות היא בכלל פשוט לא מיומנת לבדיקות גנטיות, בדיקות קדם הריון, ולכן אנחנו שמענו כאן דברים אחרים. אגב, אותה מבוטחת בכלל לא שאלה למה משנים לה, מזיזים לה את התור, היא לבד התנדבה להגיד לה את הדברים. בכל מקרה, במוקד השירות של כללית כבר זימנו את אותה נציגה לשיחה, שיחה ראשונה מתוך מספר שיחות שמתכוונים לעשות לה, ואז בסופו של דבר יגיעו להחלטה לגבי המשך העסקתה. בואי נשמע דברים שאומרת לנו היום חברת הכנסת נורית קורן, שצפתה בחשיפה שלנו, הזדעזעה וביקשה להגיב. הנה. הגיע הזמן לתבוע מונח חדש. כפרי אפרטהייד, הגיע הזמן שערביי ישראל יקבלו החלטה, או שהם חלק ממדינת ישראל או שלא. ויתרה מכך, הגיע הזמן שמדינת ישראל תקבל החלטה. בלתי הגיוני בעליל להמשיך לתקצב את הכפרים הערביים, ובאותה נשימה לסבול את הדרת היהודים ממדינתם שלהם. האם אין זו הגדרה מדויקת של אפרטהייד? כן, כן, והתגובה הרשמית. כן, צריך גם לומר, אנחנו לא נסבול הדרה משום כיוון, זה כמובן. קופת חולים כללית מוסרת בתגובה, אנו מסתייגים נחרצות מן הדברים האמורים, מדובר בהתבטאות חריגה שאינה משקפת או מייצגת את עמדתנו. הצוותים שלנו מקצועיים ואמונים על מתן שירות רפואי לכל פונה. העניין יוברר, הוא נציגת השירות. דרך אגב, כמובן כן. שזה לא יחוסה בשום ערוץ טלוויזיה אחר, למעט הערוץ הזה. טוב, בשביל זה אנחנו כאן, אבל בוא נדבר על המהות. ניתן את הקרדיט ללירן שזה סיפור בלעדי שלו, ולכן זה מופיע כאן. אבל בוא נדבר על המהות, הרי אם זה היה הפוך. ולא יהיה לזה שום המשך בשום ערוץ טלוויזיה אחר. אני אגיד לך ככה, מי שנגד אפליה, ואני כזה, נגד אפליה של אנשים על רקע דת, מנטייה מינית, מגדר שלהם, באותה מידה צריך להתייחס בחומרה לזה. לא יכול להיות שמפלים יהודיה בכפר ערבי. זה דבר שלא יעלה על הדת. ואני אומר לך, לפי אופי השיחה שאני שומע אותה, זה משהו שכולם יודעים עליו במוקד. זה לא רק אותה בחורה יודעת. אנחנו, הם מדברים על זה, היא לא מסתדרת עם יהודים. אבל זה לא משהו שברור לכולנו. הרי זה לא שאנחנו רואים מכרזים לשכונות יהודיות בערים ערביות. יש אנשים גזענים, וגם אצל ערבים יש גזענים, וצריכים לטפל בהם. כן, כן, גם אצלנו, יורם. אני מצטער להגיד שגם אצל יהודים יש גזענים. אנחנו הגזענים, וגם אצל הערבים יש כמה גזענים. אצל כולם יש גזענים, ההתנהגות שלה התנהגות חריפה, כן. ואני חושב שצריך לעשות בדק בית כללי בשירותי קופת חולים. בדיוק, שפטל, למה לא פונים לאותה אחות? תראי, קודם כל אסור לשכוח שמחקר שעשו באוניברסיטת חיפה קבע ש-40% מאזרחי ישראל הערבים, ולמעשה 50% מאזרחי ישראל הערבים המוסלמים, הם בכלל מכחישי שואה. הם שונים ומתאהבים אותנו ומייחלים לחורבננו כן. ברמות כאלה שאפילו הם מכחישי שואה, 50% כן, מהערבים המוסלמים. אז כמו שאמרת, אנחנו נמשיך ונעקוב אחרי הסיפור הזה. לירן, תודה רבה לך. תודה.